ניתן קצת הנחיות כאלה. ננסה. הדבר שאני בעצם נכנסתי אליו הוא המשביר. אז משביר, אז קולות של משביר, משהו קצת מכני כזה, ואולי כל פעם שאני אגיד משביר, אז נעשה איזה מין כזה, טיון כזה של ריטה לקופה ראשית כזה, או... זה אקורד נז'ורי, אני חושב שזה כזה. ריטה לקופה ראשית. ריטה לקופה ראשית. מעולה, ותעשו את זה, אני לא יודע, פשוט תראו איך אתם מצטרפים. משתמש במה שעשית עכשיו, גלעד. שלוש, שתיים, שלוש, שתיים, שלוש, שתיים, שלוש, שתיים, פרויקט משביר. ריטה לקופה ראשית. אתם יכולים להצטרף. שלוש, שתיים, שלוש, שתיים, שלוש, שתיים, פרויקט משביר. ריטה לקופה ראשית. אני גלוחת ראש וגלוחת כוס מסתובבת לי בין המוכרות דודות השונות. ריטה ניגשת אליי ומציעה לי פוך מלטף למערומיי הנוצצים משפריצים איבה לכל חור בקולב. כן ריטה, כן, אני רוצה פוך ריטה, פוך שיהפוך אותי מבפנים, שימלא אותי ריטה. אני רוצה להיות אבז, להתמלא, שיתקעו לי צינור בוושת, גע, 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 שמשהו ייגע, שמישהו ייגע. פוך, הפוך, מפכפך לתוכי ברוך, מרקק, יורדת על עצמי ועלייך ריטה. הו ריטה, את מציעה לי גם מכתב? כן ריטה, כן, אני רוצה מכתב, שיכתב אותי, שיכתב לי את הישבן, שיכתב לי את הצורה, שיכתב לי את הנשמה. הו ריטה, הו, את יכולה להיות סבתא שלי. יש מקום למתוקים ומקום רק לגברים. יש 3 קומות נשים וגם מחלקת עסקים. עונדת תכשיט מאגף התכשיטים, גונבת חזייה מאגף המבצעים. אני ילדת משביר. ריטה לקופה הראשית. עכשיו כולם, אני ילדת משביר. ילדת משביר. אני ילדת משביר. אני ילדת משביר. שוברת הכלים, שבורה שם מבפנים עם כל קומות המכתבים. אני ילדת משביר. שוברת הכלים, שבורה שם מבפנים עם כל קומות המכתבים. גואה במשביר כמו פרה ברפת, מתפרפרת עם עצמי ועם גלינה שלוקחת אותי ואת הפוך ואת המכתב מחלקת יולדות. כמו עגלה אני מחפשת אחר העגלה הלא אישית, הדו-מושבית, המשפחתית, שרק יצא מעצמי ושמשהו ייקח אותי מכאן. או גלינה, גלינה, גלילי הצודך, דברי אליי בשמך שהיה אמור להיות שלי. גלינה, אחד מהשמות שחשבו לתת לי כשנולדתי. אז אני עובדת במשביר עם תג מחיר, לא עושה כל פעולה, רק מחפשת אחר עגלת טיסה שתיקח אותי מכאן. והמספר הזוכה הוא 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. אני זוכה. או ריטה, או גלינה, או סווטה, מה את עושה כאן? את לא בחופשת לידה מחפשת אחר בעל רבן וכתובה? אני עולה על עגלת הטיסה, מחפשת מטוס להטסה, מקפלת את תגי המחיר וממריאה לברלין. כולן בברלין, ריטה, סווטה, גלינה, כולן בברלין. ממתינה לי הנאצית התורנית שתראה לי, שתפרוס עליי חסות כמו מותג יהודי. אלומת אור שוטפת אותי ומזכירה את מצבי השבור, הגמור, הממוסגר. אני מגייצת כרטיס אשראי וממריאה רגלית לרחוב יקה ג'ורג' אליוט. אני קוראת את שקיות המשביר ושוברת את כל הסרוויס החדש. מי בכלל קונה סרוויס? אני נרדמת על הרסיסים, מדממת בהנאה.